לעשות פתרון קסם, עדיין מפה יהיה לך פתאום בומים באמצע. נכון, זה האנלוגיה של הבולענים. שגם אם תשים חול... רגע, חכי, אנחנו... איזה רצון? אנחנו נסכים בלענות. אתה אמרת שצורך, סליחה. אוקיי. אולי... אני טוען, אוקיי, מה אני חושב בפרספקטיבה שלי? מה הפתרון בינה לבעיה הזאת? התשובה היא פשוטה. כל אחת ואחת מהפתרונות יש בו חיסרון. זאת האמת. זאת האמת. עכשיו שנייה, בעולם שלנו אין שום דבר שאין בו חיסרון, זאת האמת. תלך לפה, לא הלכת לשם, הלכת לשם, הלכת לפה, זאת האמת. האמת היא שאתה מסונדל מכל הצדדים. לא משנה איך צובר, אתה מתרווק, אתה לא נשוי, אתה נשוי, אתה לא רווק. לא משנה איך צובר. אם אתה ככה, אז אתה לא ככה. תמיד אתה, יש לך איזה חסר. עכשיו, אם אתה כאלוהים מבין שאתה אלוהים, אז אתה בפוזיציה שלפני החסר. אני רוצה, אני בוחר שיהיה חסר. אם לא נדפקת, זאת האמת. תכלס. אני לא הבנתי. אז בעצם המשפט האחרון שלך. אני אלוהים, אני רוצה שיהיה חסר. אז אין לך בעיה, יש חסר. אבל אז למה נדפקת? לא, אם לא, אם אתה לא. תראי, בחיים, זה לא משנה איזה פתרון, תיקח יש בו חיסרון. כל דבר יש לו עלות. כאב ראש להזיז, גם אם היה לעשות לחיצת כפתור או להעביר את המלון מפה לשם, עדיין, למה אני צריך לחוץ על הכפתור? זה גם צמצום. אתה תמיד מוגבל. המשאבים שלך מוגבלים, היכולות שלך מוגבלות. אז איך מחליטים? אוקיי, נתנו לבן אדם... רגע, חכי, חכי, קודם כל אני רוצה שנבין את הנמשל. הנמשל הוא שכל זמן שהכוח שלך מוגבל, ואתה מוגבל, והטבע מגביל אותך, כל זמן שאתה מוגבל, תמיד תהיה בחברה צמצום. גם כשאתה מגיע להכרה שאתה... לא משנה, לא, אלה, כן, לא משנה לחצוב את הגרל, בנפרדות, זאת אומרת, אני לא אני את מוגבלת, זה הכל, אמרת אני. אז את מוגבלת, כי זה יש לו אני. אפשר לחצוב לי את זה. אני פה, אז אני מוגבל שלא שם, לא שאני לחצוב לי את הגלגל. יש רק אופציה אחת לצאת בחוויית הצמצום. אם את מבינה שאת אלוהים, שאת לפני הצמצום ומכילה אותו. אין טריק אחר. ונכון, בגשמיות אין פתרון כזה. רק ההבנה, רק ההבנה. הפתרון האמיתי שצריך להציע לאלה שמסתבכים בבעיה הזאת, זה להגיד לבואו לפה, תבינו שהכל זה שאתם אלוהים, שהכל זה כרצונכם, ואז אתם תכילו אחרת את הבעיה. מה לעשות בגשמיות זו נעשה שיחה אחרת. אבל בעיקרון אתה רוצה פתרון אמיתי לכאב ראש שיש לך לעשות ככה או ככה, יש לך פתרון אחד. תבין שאתה אלוהים שהכל כרצונך. אין פתרון אחר, תכלס. הכל כרצונך ואיך אתה פועל? אוקיי, אתה מביא ש... קודם כל, אז פתרנו את הבעיה. זה לא משנה כבר. מבחינתך שישקעו פנימה. אז אין בעיה. והכל כרצונך. אז אין בעיה. נכון. קודם כל אין בעיה. עכשיו אתה אומר, לא, בוא נגיד שיש בעיה. עכשיו בוא נפתור את הבעיה. אבל קודם... כן, אבל אם אין לך את אני אלוהים, אתה תמיד בצמצום. לא משנה מה שווה בזה. אבל אני אלוהים זה כבר צמצום לפי הגדרות שלך, לא? נכון. נכון. אבל אני בדימוי, בדימוי אומר לך אני אלוהים. בדימוי, בסדר? בפנים זה לא אני אלוהים, זה משהו אחר. סתם, זה בדימוי, צריך בשפת הדיבור, נכון? כוונה שתהיה לך חוויה שאת אלוהים, אבל זה משהו אחר. מה שאמרת על המודעות. אנחנו עוברים... לא, אז חכי, תראה, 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 נעשה סליחה. אוקיי, כן, היה במלח. אמרת ש... לא הייתי מקורת בגשמי, כל הזמן אנחנו בחוויית חוסר, נכון? צמצום. עכשיו, כל... לא בגשמי, בכל רמה. בכל רמה. כל רמה. עכשיו... כל רמה שיש בחוויית קיום של עצמך. שמעת את ההגדרה? כל הזמן שאת יודעת שאת קיימת, יש ברמה הזאת חוויה צמצום. כן. ולכן... לכן קודם כל תכיר בכך. השלוחות ובמציאות, הן לא כל כך עקרוניות. כלומר, אם זה יקרה ברמה של כיסא מפריע לי בדרך, או שהמלונות בים המלח נופלים, זה כבר לא משנה. נכון. הוא מפריע לך שהיד שלך לא מספיק ארוכה להגיע לארון. נכון? או מפריע לך שאתה לא יודע מה קורה שם. עכשיו, בחשיבה שהצגת, כאילו, בניתוח, אז יש התקדמות, נכון? יש התפתחות בהבנה. לא רק דרך. מה התפתחות בהבנה? היא הציגה דוגמה, ואז אתה אמרת, בוא ננתח, וכל שנייה בניתוח, הרמת הבנה עלתה וגברה. נכון. אז יש התפתחות של ההבנה. נכון. אז זאת אומרת שמה שהבנתי לפני שנייה, אם אני עושה את התהליך, אז עכשיו אני מבינה אותו אחרת. נכון. יותר פנימה. אבל מה שהבנתי לפני שנייה,
או בזמן שבנו את המלונות, זה מה שיכולתי לעשות. לא הייתי ברמת הודעה. אז, ולכן. ולכן זה גם בסדר. אני אמרתי בהתחלה, בהתחלה, שגם נגיד אני רוצה להבין יותר, זה חיסרון. כי גם מה שאתה מבין עכשיו זה טוב, אמרתי את זה. אני אגיד לכם משהו אחד, תתרכזו משהו מעניין. מה שאנחנו עושים עכשיו, מה עשינו? לקחנו תהליך גשמי, הסברנו מה למשל שלו. בעיקרון, את התהליך, את הדבר הזה, לקחת דבר גשמי ולהראות לך מה למשל שלו, זה אני יודע לעשות, אבל זה יש עוד אנשים שיודעים לעשות. לך לכל רבי, שיש לו קצת דמיון, או כל שרוח המלכות שיש לו קצת דמיון, והוא יגיד לך מה אני משם. בסדר, יושב ונתח, הנה מצאנו בעיה, פתרון פנימי חיצוני. נכון? זה לא, למרות שזה נראה מעניין, להגיד שעשינו את ההרצאה לחמאס, היו מלא אנשים שאהבו את זה. אותך אז יש מלא אנשים, כמו על פרעה ויציאת מצרים, מלא אנשים לך, זה יצר רע, זה יצר טוב. הנושא פשוט, כל דבר בעולם הוא משל של משהו אחר. עכשיו, הרבה מאוד אנשים בעולם יודעים לקחת משלים, תהליכים בעולם, ולהגיד לך מה המשל שלהם. מלא אנשים בעולם, לא רק אני. אבל העניין הוא שכל נמשל גם הוא משל של משהו אחר. ובסוף, בסוף, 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 כל המשלים, כל הנמשלים בעולם, הכל, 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 זה משל של משהו אחד. ואת האחד אף אחד לא יודע. ואני מסביר לך את הנמשל, לא הראשון. אני מסביר לך עוד נמשל, עוד נמשל, עוד נמשל, עוד נמשל, רק שתגיע לראשון. אבל שימו לב, שלדעת מה הנמשל של הדבר, זה מלאכה קטנה. השאלה אם אתה מבין מה הנמשל הראשון, שכל המשלים הם ביטויים שלו. זה כמו שקראנו בספר. מה קראנו? אמרנו, כל דבר המשמעות שלו נגזרת מדברים אחרים. אבל מה הדבר הראשון שכל הדברים מבטאים את שעל בסיסו כל המשמעויות נוצרות? מה זה אומר, איך זה אומר, איך זה נוצר, זה לא מסתכן בכלום. בסדר, צריך להבין, ואיך הכלום הזה נוצר, ואיך פתאום הכלום הזה נוצר למשמעות של ספר. יש פה שאלה. בסדר, אבל מה שאני בא להגיד, שהרבה אנשים יכולים לקחת סרט, ולעשות עליו נמשל, הנה זה ככה, זה ככה, זה ככה. אבל אף אחד לא מסוגל להסביר לך, ומה הנמשל של הנמשל? מה הנמשל של הנמשל? עד שתגיע לראשון, שכל הדברים בעולם הם נמשל. הם נמשל שלו, הם ביטויים שלו. ולהסביר לך אותו, להסביר לך איך, מה הוא, ומה מהותו, ואיך ממנו נוצר האחרים. וזה מה שאנחנו עושים כאן. זה ההבדל, שאומרים מצד ההבדלים, זה ההבדל. זה כמו המהות והצורה שהסברת. כן, אבל באתי לחדד שכל, בסופו של דבר, כל הנמשלים, הנמשלים הם רק משלים למשהו אחר. כל הדברים זה משל למשהו אחר. אז דרך המשלים הקטנים מגיעים לדבר הגדול. כאילו מי שלא מבין את האנלוגיה הזאת, לא מבין אנלוגיה פנימית יותר, פנימי יותר. ועד שמגיעים לזה שזה אחד. הבנו? עכשיו נעשה הפסקה.